שלום לכולם. נצייר היום את התרנגול היפה הזה, אפילו עדיין עוד לא התייבש, כן, ציירתי אותו לפני, במיוחד בשביל השיעור היום. מה שאני ממליצה לכם להכין תמיד זה כזאת כוס עם מים נקיים. אני אשתמש לרקע גם עם מלח, אתם תראו איזה אפקט יפה זה יוצר. ואני אשתמש היום עם מכחולים בגודל הזה, נגיד 8, 0, ועם הפלטה הזאת של הצבעים. עכשיו, איך אני מתחילה? אני מתחילה לסמן לי, למשל, אם אני יודעת, כן, שהקרבולת היא כאן, אני יודעת שהציור שצריך להתחיל כאן, אז אני כבר מתחילה ממש כמו שגם הסברתי בסרטון הקודם, עם איזשהו צבע מדולל. זה לא אומר שזה יהיה הצבע, כן? ככה, איזשהו צבע שאני יודעת, ניסיתי לי איזשהו סימון. אני יודעת שכאן יהיה לי אזור של העין, אני כבר מסמנת. וכאן, כן, בואו נעשה כבר את המקור. כן, איזשהו סימון כזה. כן, יכול להיות שאני עוד ארחיב פה קצת. כאן אני מוסיפה, אני יודעת שכאן יהיו לי אזורים יותר אדומים, קטמטמים. שימו לב שאני עובדת ואני לא מכסה הכל בצבע, כן? ככה. עכשיו אני לוקחת איזשהו צבע אדום, פחות צבע מדולל, עדיין רטוב פה, ואני נוגעת. כן, שימו לב איך זה משתלב יופי. אני יודעת שלמשל כאן אני רוצה שזה יהיה יותר כתום, אז אני מוסיפה לי כתום. אני אוהבת מאוד שהציורים כאלה מאוד זורמים. זהו, מבחינתי כאן זה מספיק לי. עכשיו אני יודעת שפה, כן, אני יודעת שמשהו כמו פה, אני רוצה שיהיה לי איזשהו מקום גם כן אדום יותר. אז גם אני מסמנת לי כאן, כרגע זה הסימון, וכאן אני רוצה גם מקום כזה, כן? כאן יש לי את זה, ונגיד פה עוד איזשהו צבע. אז כרגע הנחתי את הצבעים האדומים שאני רוצה שיהיו בציור. יופי. תסתכלו מה אני עושה עכשיו. אני פשוט לוקחת ואני רק מניחה מים, ממש ככה מניחה מים, בדיוק הצורה שאני רוצה. גם אם יוצא לכם תרנגול יותר רזה או שמנמן, זה היופי, באמת. זה לא צריך להיות ציור מדויק, אלא פשוט זרמו עם הצבעים, הוא יהיה צבעוני ויפה. הנה, בחרתי פה שהוא יותר שמנמן, איזה כיף, אני אוהבת. ואני נוגעת לי פה עם מים, כן, ככה. וזהו, פה אני יודעת שעוד מעט תהיה לי את הרגל, כן? כבר סימנתי. עכשיו אני לוקחת לי צבע כזה טורקיז עם קצת כחול, צבע לא מדולל, ותסתכלו מה אני עושה. אני ממש נוגעת, כן, נוגעת. נותנת לזה להיות, נוגעת פה. ואז אני יודעת שאני רוצה שיהיה לי גם טורקיז, אבל אני רוצה שגם יהיה לי שם כחול. ככה, שימו לב, פה אני מוסיפה את הכחול. מבחינתי כרגע זה מספיק לי. יש צבע שאני ממליצה לכם מאוד להכיר, זה צבע אוקר, צבע צהוב יפהפה. לא תמיד צריך ללכת לצבע צהוב רגיל, זה כזה צבע חרדלי שהוא פשוט יפהפה ומשתלב מאוד יפה בהרבה מאוד ציורים. הנה, ככה אני עושה. מי שרוצה יכול כבר, כשהנייר עדיין רטוב עם הצבעים, להניח קצת מלח. אתם תראו עוד מעט מה זה יהיה, וזה מקסים. אפשר עדיין, אם יש מקומות שאני רוצה להקעות אותם, אני יכולה להניח עוד צבע. שימו לב, עוד צבע.
אם אני רוצה טורקיז, אז אני מוסיפה לי גם טורקיז, ירקרק. כן, פה. כרגע זה הצבעים. ככה. יופי. יופי. עכשיו אני רוצה לחזור קצת שוב לצבע האדום. כן, אני יודעת שאני רוצה שיהיה פה, ובא לי שדווקא זה יהיה קצת כזה זורם יותר, אז אני אפילו נותנת לזה להתפשט. אני לא פוחדת מזה. יהיה לנו ציור יפה. יופי. עכשיו פה קצת. שוב פה. יופי. עכשיו אנחנו נלך ונעשה את הזנב הצבעוני ומהמם. תסתכלו איך אני עושה את זה, ממש עם המכחול. את התנועה הזאת, כן? את התנועה הזאת. באמת, איך שיוצא לכם, תהנו מזה, ותסתכלו איזה יופי, כבר יש לנו זנב. אני רוצה להוסיף גם צבע זגלגל קצת, אני יכולה לעשות את זה ככה, כן? אני יכולה לעשות את זה להוסיף. אני אקח גם טורקיז, כן? אני אעשה לו כאלה, אני ממש משחקת בתוך הצבעים, ותראו איזה יופי יש לנו כאן. אני אקח את הצבע השחור, כן? ואני מתחילה לראות איפה בא לי, ושימו לב ככה, כן? אני עושה לי את הכיוונים שאני רוצה. הצבע הכהה מוסיף ומקפיץ את הציור. ואז אני הולכת לכאן, כן? לרגל, ואני יודעת שהיא תהיה ככה, והיא כזה עומדת על רגל אחת, ואני רוצה לחבר לכאן את הרגל, כן? עושה לי איזשהו קטן. תסתכלו איזה יופי, כבר הציור שלנו עובד ממש. פה, כשזה עוד רטוב, אני כבר מתחילה לתוך הצבע להניח עוד קצת צבע. מה שלא אמרתי מקודם, אני עובדת עם נייר כותנה 100% של חברת פבריאנו. הנייר זה ארטיסטיקו. אפשר גם לרכוש ממני אם מישהו רוצה. אני גרה ברמלה, אפשר לבוא בכיף, גם מכחולים, צבעים. יש לי קצת מלאי. תסתכלו מה אני עושה עכשיו, ממש מתחילה להוסיף קצת, כן, יופי, כרגע זה מספיק לי. עכשיו אני רוצה להראות לכם איך אפשר לעשות רקע צבעוני, כיפי ממש. ממש אני לוקחת מים ואני מתחילה להשפריץ ככה, כן, נהנית מזה. אפשר לקחת עכשיו צבע כחול, כן, זה ממש בסדר. כן, בואו ניקח גם קצת ורדרד אולי, כאן, כאן. ואז אני מתחילה לגעת עם זה עם מים, ככה. תסתכלו איזה רקע עדין זה יהיה לכם. ממש לתת למים לזרום. כן. האמת שבא לי גם צהוב. הצהוב מכניס הרבה ככה אור לציור. אז אני מוסיפה לי גם צהוב. כן, ככה. ואז כשאני רואה שפה זה רטוב, אז אני יכולה ממש להניח עוד צהוב מסביב, וזה יוצא ממש מקסים. וקחו קצת מלח, ובאזורים שהם רטובים כאלה עם צבע, שימו מלח. לא צריך על כל הציור, אבל נגיד חלק שאתם בוחרים. כרגע זה מבחינתי מספיק. עכשיו בואו נעשה את המקום הזה. נעשה לנו איזשהו כזה. נעשה פה איזשהו שלולית כזאת של צבע. כן, תסתכלו איזה יופי. ניקח עוד קצת צבע, ניגע. אני ממש רוקדת עם המכחול על הדף. יופי. ויש לי פה ירוק שהוא מאוד מאוד יפה. תסתכלו מה אני עושה כאן. אני ממש לא מציירת דשא או משהו כזה, אלא אני פשוט עובדת עם כתמים. ככה. אני יכולה לקחת עכשיו שוב צהוב ולהניח כאן קצת. ממש לזרום איזה צבע בא לי, בגלל שזה רטוב אז זה מתפשט מקסים כל כך.
אפשר עוד לגעת פה, ואפשר גם להשאיר את זה ככה, את הרקע כזה מאוד חופשי וכיפי. זה מהבחינה הזאתי. את האמת שבא לי פה שזה יהיה יותר אפרפר, אז אני מוסיפה קצת צבע יותר אפרפר למטה. זהו. מה שעכשיו אני אעשה, אני אוסיף קצת יותר כתמים בצבע אדום למקומות שאני רוצה לתת להם יותר תשומת לב. אז למשל כאן אני אוסיף עוד קצת, אני אוסיף אולי גם פה, כן, גם פה. פה אני עושה, תסתכלו, בתוך הציור אני ממש עושה לי טקסטורה, תרגישו איך אתם רוצים, כן, טקסטורה גם פה. תסתכלו איך אתם עובדים עם המכחול, תהנו, כן. אפשר גם פה קצת אדמדם, מי שירצה. אפשר גם קצת להשפריץ. זהו, הציור מוכן. כמובן שעוד אפשר לרשום אותו, ואני בטוח עוד אמשיך אותו, אבל בשביל הסרטון הזה זה מספיק. אז תהנו וציירו בבית בהנאה ובכיף. ביי לכם.